אוקיי, מטרתי לדבר על משפט מייל נרוד באוטומטים ושפות פורמליות או בתורת השפות הפורמליות. זה עוזר לנו להגדיר את השפות הרגולריות ולהבין את המבנה של האוטומט המינימלי. שימו לב שאוטומט מינימלי הוא יחיד שמקבל שפה רגולרית נתונה. מה שמשפט מייל הרוד יעשה, אתם תראו, זה ייקח שפה מסוימת, יחלק אותה למחלקות השקילות שלה ויגיד שמספר מחלקות השקילות הם כמספר מצבי אוטומט, וכל מחלקת שקילות היא קורלת, היא בעצם מייצגת מצב באוטומט, ולכן כמספר מחלקות השקילות מספר המצבים שנדרשים באוטומט. בהתאם לזה, אם יש נגיד שתי מחלקות שקילות, יהיו לי שני מצבים באוטומט. אז אם יש לי אין סוף מחלקות שקילות, המסקנה תהיה שיש אין סוף מצבים באוטומט, היות שהאוטומט עם אין סוף מצבים הוא בוודאי איננו סופי, כי יש אין סוף מצבים. אז משפט מייל הרוד יעזור לי להסיק ששפה כזאת שיש לה אין סוף מחלקות שקילות תצטרך אין סוף מצבים באוטומט, כלומר אין אוטומט סופי שמקבל את השפה, כלומר השפה איננה רגולרית, ולכן משפט מייל נרוד עוזר גם לאפיין שפות שהן לא רגולריות ולמצוא אותן. בעוד שפות רגולריות יהיה להם מספר סופי של מחלקות שקילות, והאוטומט שלהם יהיה עם מספר המחלקות שקילות בנרוד. עכשיו, איך נרוד מחלק למחלקות שקילות? אז הוא לוקח את השפה ואומר, אם יש לי מילה ויש לי איזה סיומת למילה הזאת, בוא ניקח שתי מילים, נגיד יהיה לי שפת ה... יודעים מה איזה מילה, משהו קל, זה שפת הזוגיים, הנה שפת הזוגיים. אז אם יש לי מילה, נגיד האלף בית שלי לא יודע מה הוא A, רק A. אז אם אני לוקח מילה, נגיד A, אז נרוד מסתכל על הסיומת שמילה צריכה כדי להגיע למצב מקבל. אז עבור A1, אני, כדי להגיע למילה באורך זוגי, אני אצטרך למשל סיומת שהיא A. ועבור שלושה A'ים, אני גם אצטרך סיומת נוספת שהיא פשוט A. אז המילה A1 וגם המילה שלוש פעמים A, לשתיהן יש את אותה סיומת. שתיהן צריכות A1 בסוף כדי להתקבל. ולכן שתיהן שייכות לאותה מחלקת שקילות. ולכן כל מחלקות השקילות של נרוד הן בעצם מה הסיומת שהיא מילה צריכה כדי להתקבל בשפה. כל המילים שזקוקות לאותה סיומת הן באותה מחלקת שקילות, ולכן מבחינת האוטומט הם צריכים להגיע לאותו מצב. אז ככה שכל המילים באורכן זוגי יהיו שתי מחלקות שקילות לפי נרוד. יהיה מחלקת שקילות אחת שהם כל המילים באורך אי זוגי, הם זקוקים לעוד אחת בסיומת שלהם כדי שהם יהפכו למילה באורך זוגי, ויהיה לי גם מחלקת שקילות נוספת שהם כל המילים באורך זוגי, הם צריכות סיומת שהיא ריקה, אפסילון, כדי להתקבל. ולכן בכל שפת כל המילים שאורכן זוגי יהיו לי שתי מחלקות שקילות לפי נרוד, לפי הסיומת שהם זקוקים כדי להגיע למצב מקבל. לפי נרוד יש לי שתי מחלקות שקילות, ולכן צריכים שתי מצבים לאוטומט. ואתם כבר יכולים בעצמכם לתאר איך האוטומט הזה ייראה, די פשוט. QQ עם מעבר, מעבר חוזר, אם זה רק A, אם זה. אוקיי? אז נרוד גם יעזור לי לעשות, למצוא כמה מצבים צריכים באוטומט המינימלי שהשפה זקוקה, לפי מספר מחלקות השקילות, אבל גם הוא יעזור לי להחליט אם שפה רגולרית או לא. למשל, השפה המוכרת, אנחנו מכירים שהשפה A בחזקת N, B בחזקת N לכל N זוגי, לכל N TV, היא בוודאי שפה שאיננה רגולרית. ואיך משפט נרוד יעשה? יעזור לי, הוא פשוט יראה שיש אין סוף מחלקות שקילות, ולכן צריך אין סוף מצבים, ולכן אין אוטומט סופי שמקבל את השפה, לכן השפה איננה רגולרית לפי הגדרה. אז בואו נראה שיש לשפה הזאת אין סוף מחלקות שקילות. שוב, נרוד מחלק את מחלקות השקילות לפי הסיומת שמילה צריכה כדי להגיע למצב מקבל. אז בשפה הזאת, שימו לב, אני יכול ליצור אין סוף מילים שלכל אחת ואחת תהיה סיומת שונה מכולן, מכל האחרות. ולכן כל מילה מילה בקבוצה האינסופית הזאת יהיה לה סיומת שונה, ולכן תייצג מחלקה אחרת. אני לא צריך שזה יצג לי את כל השפה, שימו לב, רק צריך איזה משהו אינסופי, קבוצה אינסופית שייצור לי אינסוף מחלקות שקילות. ככה שאם יש לי A, A בריבוע, A בשלישית, A ברביעית, כל אחת תצטרך סיומת שונה כדי להגיע למצב מקבל. למשל,
ב-a בחזקת n, b בחזקת n, מספר ה-a וה-b הם שווים, אז a1 צריך מה כדי להגיע למצב מקבל? אני צריך להוסיף לו סיומת של b1. a בריבוע יצטרך b בריבוע. a בשלישית יצטרך b בשלישית. a ברביעית יצטרך b ברביעית, וכן הלאה וכן הלאה לכל ה-a'ים בחזקת משהו. זאת אומרת שלכל שני מספרים שרירותיים שונים, a ו-m, טבעיים, עבורם a בחזקת n, b, a בחזקת m, הם לא באותה מחלקת שקילות, הם יצטרכו סיומת שונה. a בחזקת n, אם n ו-m שונים, אז a בחזקת n תצטרך סיומת b בחזקת n. a בחזקת m תצטרך סיומת b בחזקת m. ולכן שני אלה, לכל n ו-m שונים, יהיו עם סיומת שונה, כלומר במחלקת שקילות שונה. לכן יש אין סוף מחלקות שקילות, ולכן השפה הזאת, אי אפשר לבנות לאוטומט סופי, אי אפשר לבנות לאוטומט סופי, שוב, נרוד, מספר מחלקות השקילות שהוא מחלק, זה כמספר המצבים המינימלי, האוטומט המינימלי, ואם האוטומט המינימלי מכיל אין סוף מצבים, אז אין אוטומט סופי שמקבל את השפה הזאת. אוקיי, אז נרוד עוזר לנו לקבוע ולהבין אם שפה היא רגולרית, ואם כן, כמה מצבים מינימליים היא צריכה, האוטומט המינימלי, ולמצוא שפות שהן לא רגולריות על ידי זה שנראה שיש אין סוף מחלקות שקילות, כלומר שצריך אין סוף מצבים לאוטומט שלהם, ולכן אין אוטומט סופי שמקבל אותם. זה היה כמה מילים על משפט נרוד מויקיפדיה. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד תוספות כשלכתוב. משפט מייל, הרוד, וזה הכל.